תל אביב נוסדה כפרבר גנים. במשך הזמן פלשו המסחר והתעשייה לרחובות הקרובים ליפו, וכך נוצר הצורך במעלית. הלכנו לחפשה ביום הולדתה ה-84. שאריות הברזל החלודות מזכירות את ימיה הטובים של המעלית, שהעלתה והורידה סחורות 4 קומות. כאשר עלינו לקומה הרביעית, התגלה לנו גג שהיום רואים ממנו בעיקר גורדי שחקים. אבל אז הגג שימש כגינת גג ובית קפה. נפרדנו ממעלית המסע ושמנו פעמנו למעלית הנוסעים הראשונה שהותקנה בבית מגורים פרטי. לובה גרה בבית זה שדודה בנה ב-1939. הרעיון שתהיה מעלית בבית היה מפני הוא היה רגיל לזה מכל המקומות שהוא גר בהם. הוא גר בוורשה, הוא גר בדנציג, ובמקומות האלה, בית של 3 קומות, זה אפילו של 2 קומות, זה היה מובן מאליו שצריך מעלית. וככה קרה שהמעלית הזאת הייתה המעלית הראשונה שנבנתה בבית מגורים. המעלית נבנתה כולה מזכוכית עם חיזוקים מעץ.